שלנו להשיב לכם. אני רוצה להזמין את ורוניקה, בואי לפה, בואי לפה. אני רוצה לחלק לכם קוטג' על חשבון נבחרת ישראל. בבקשה ורוניקה, את זה אני למדתי, למדתי את זה מאופרה ווינפרי, חברה שלי. אתה מקבל קוטג', כן, כן, גם אתה מקבל קוטג'. אתה גם מקבל, כולם מקבלים קוטג', מי לא קוטג'? אתה לא מקבל קוטג', אתה אלרגי ללקטוז. את מקבלת, אתה לא מקבל קוטג' כי אתה שמן, כן? אתה מקבל 3% כי אתה שמן.